二四。וואי, דני, עוד לא קמת, תראה מה שעה. כל בוקר אותו סיפור, אני צריכה לבוא ולהוציא אותך מהמיטה. כבר 8:20, כל בוקר, המורה שלך בסוף מתקשרת עליי, ואז... תן לי את זה. לך כבר לבית ספר, אבל תלך כבר. כל בוקר אותו דבר. למה אתה עושה לי את זה? זה שהסתכלת על חברה שלי. מדר נדר. אין לך חברה. הסתכלת לי מטומטם? מדר נדר. היי המורה, סליחה, איכו. כנס בשקט בבקשה. מה זה הרעש הזה? אז אני תהיה בשקט בבקשה. להרים ידיים, זו חטיפה! מה חטיפה? אם אתה רוצה לחטוף אותנו, תצטרך להתעסק איתי. ודלי שייטן מן אסבאבה חבלا וסיטה. עוד לא קמת, אבל תראה מה השעה, כל בוקר אותו סיפור, אני צריכה לבוא ולהוציא אותך מהמיטה, כאילו אתה ילד קטן, תראה כבר 8:00. מה, מה? כבר קמת? טוב, תגיד לי זה. יש לי דז'ה וו. בטח שיש לך דז'ה וו, כי זה כל בוקר אותו סיפור, כל בוקר אני באה ומעירה אותך, ואתה מאחר לבית ספר. אחר כך אני מקבלת טלפונים מהמורות שלך, וואי, נו, תתלך כבר אבל. מה עשיתך? זה שהסתכלת על חברה שלי, נודר נדר. בוא לא אמרת לי את זה, בוא לא משהו. אתה עונה לי בכלל? נודר נדר. שב חד ליזות. וואי, דני, אתה עוד פעם מאחר, תקום כבר, נו יאללה כבר, אתה יודע מה השעה? כבר 8:20. אז נו, תגיע כבר לבית ספר. נו כבר, וואי, כל בוקר אותו סיפור. מה, שוב פעם הסתכלת על חברה שלך? הסתכלת עליה כמה פעמים? נודר נדר. היי מורה, סליחה, איחור. שב בשקט, בבקשה. תיזהר ממני. תיזהר אתה. נו מה?
אין לי כוח לזה. היי המורה, סליחה, איך הוא? שב בשקט בבקשה. זו חטיפה. אם תהיו בשקט, אני לא אפגע בכם. תראי עוד 3, 2, 1. דני, דני, דני קום, אתה בשיעור.